טיסה מקריות, ארבע נירו, סדרת הסרטונים. תהנו! טוב, אז היום אנחנו נדבר על הארבע נירו, מכונית ברשלס 4 על 4 מונסטר, תומכת 4 או 6 תאים. בואו נפתח את הקופסה ונראה לכם מה יש לנו כאן בפנים. טוב, אני לא אפתח את זה, אבל יש לנו כאן בפנים שלט שני ערוצים הסטנדרטי של, של ארמה מתוצרת טקטית, שני ערוצים פשוט, אני אשים אותו בצד, נרחיב עליו בהמשך. טוב, יש לנו כאן בפנים, בתוך הרקע יש לנו פה שקית אביזרים עם המון ציוד, מפתח צלב, יש לנו פה מחברים של XT90, יש פה עוד אביזרים, מדבקות, מפתחות אלם, אחלה שקית אביזרים מושקעת, מגניב לגמרי. טוב חברים, אז אחרי שקירבנו את המצלמה, בואו נפתח את החופה. קודם כל שימו לב איזה חופה מדליקה, צבע ירוק זוהר עם כל מיני נצנצים בפנים, ללא ספק חופה ממש מיוחדת. תסתכלו חבר'ה, אני אקרב את זה לפה, שימו לב הכל פה, את הצביעה המרשימה הזאת, תסתכלו את החופה, איזה יופי, מגניב לגמרי, והיא גם מאוד מאוד גמישה ועמידה. אנחנו נשים אותה בצד. טוב חברים, אז מה שאני רוצה להראות לכם, שימו לב איך האוטו הזה בנוי, הוא פשוט בנוי כמו טנק, משוריין, הכל פה מוגן, הבקר יושב כאן בפנים, בקר של אובי ווינג, הוא משוריין מכל הכיוונים, כל האוטו הזה פשוט מלא מיגונים, גם לרוקרים פה מקדימה יש מיגון. תסתכלו רגע איך זה נראה פה מאחורה, הכל ממוגן. עכשיו יש פה עוד משהו מגניב, זאת התיבה, אני אהפוך רק את המכונית, פה אלה התיבות של הסוללות, מכניסים אותם כשהמכונית הפוכה, יש פה כפתור, אתם רואים פה את הכפתור האדום, פשוט לוחצים עליו, שלק, והקופסה נפתחת ואפשר להכניס פה את הסוללות. עכשיו הם מציינים פה, מציינים כאן ארמה שהם ממליצים לשים פה סוללות של לפחות 35C, אני ממליץ לשים לכם פה שתי סוללות לשני תאים בקיבולת של 5,000 ומעלה, כמה שנכנס, אפשר גם 6,000 כמובן. אם אתם תרצו להשתגע עם האוטו הזה ותשימו פה שתי סוללות של 3 תאים, האוטו הזה מטורף פשוט. לדעתי לרוב האנשים, אם אתם רוצים ליהנות ולהשתולל, אז שתי סוללות של שני תאים מספיק לגמרי. אז בואו נוציא את זה כאן, את הנייר הזה. הסרבו של המכונית יושב פה מלמטה והוא ממוגן, חבל על הזמן חבר'ה, לא יכול פה להגיע כלום. חוץ מזה גם תראו איזה יופי הם עשו את זה פה, אני אראה את זה למצלמה, אתם רואים פה את הרשת הזאת, זה פשוט נועד להכניס אוויר מצד אחד, ומצד שני כאילו לשמור שלא יכנסו פה כל מיני לכלוכים לתיבה של הסוללות. יש את זה גם התיבה המעובררת כאן שהסוללה תתעבר. הבולמים של המכונית הם בולמים מורכיים, זה נותן להם, אני אסובב את זה אליכם, זה נותן לה קודם כל גמישות גם על הציר הזה וגם על הציר הזה. במהירות גבוהות כשאוטו מסתובב זה ממש ממש יתרון שהבולמים הם לאורך. טוב, אז יש לנו כאן, המנוע יושב פה מאחורה, שנייה אני אקרב את זה למצלמה, המנוע יושב פה מלמטה בחלק האחורי של המכונית, זה מנוע ברשלס 2000KV, כמו שאמרתי קודם בקר של אובי ווינג, מדג ההפעלה נמצא כאן. חבר'ה, המכונית הזאת, אני מדגיש, זה כמו טנק משוריין, כל דבר פה צריך כאילו להגיע אליו, וזה מאוד מאוד לדעתי מאוד מאוד עמיד. הציריות פה בפנים, אתם לא רואים אותם, הם נמצאות כאן בפנים, גם עשויות ממתכת, גם הציריות פה שהולכים לגלגלים עשויות ממתכת. השילדה פה היא בנויה ככה, היא בנויה פה משני הצדדים, יש פה שני פלחים של אלומיניום, נמצאים פה, 3 מילימטר, מאוד מאוד יציב. חבר'ה, האוטו הזה פשוט נראה לי מטורף. אפילו הם שמו פה לבולמים, שמו פה גומיות כאלה, הלמות בשביל להגן עליו. יש לנו פה סרבו דיגיטלי של 15 קילו. זהו, חבר'ה, נראה לי האוטו הזה פשוט טנק לגמרי. מחברים של XT90, להעביר זרם גבוה, יש גם את הקונקטורים, את החיבור של הנקבות בשקית גם. זהו, חבר'ה, בואו נסגור את הכל ונסכם את מה שאמרנו כאן.
טוב חברים, אז זאת התזכירה על מכונית נירו של חברת ארמה. אני בני מטיסן הקללות. בכל שאלה שיש לכם, תרימו לנו טלפון לחנות. חבר'ה, הרבה לייקים בפייסבוק, והכי חשוב, תעקבו אחרי הערוץ שלנו ביוטיוב. תלחצו על הפעמון למטה, וכל פעם כשאנחנו נעלה סרטון חדש, תקבלו התראה אליכם. חבר'ה, טיסן הקריות, ארמה נירו, תודה רבה לכם. I got that.